תראה לי את כל מה שהיה פה, הכל מצולם, זה חייב להיות מצולם פה. הכל מתועד. תקשיב, אי אפשר לברוח מזה. אני לא בורח מזה, אני איתכם, אני לא נגדכם. סבבה, אז איך נתנו מפתח? בסוף שהייתי הבת שלך, איך זה יכול לקרות דבר כזה? קו ושין, החברות הכי טובות שנסעו לפסטיבל באילת, לא האמינו שהערב יסתיים בצורה כל כך טראומטית. זה קרה בסוף השבוע באחד מהמלונות באילת ששמו לפי שעה אסור בפרסום. היום, בפעם הראשונה, קו ושין משחזרות בפני כאן חדשות את הרגעים הקשים שעברו עליהן. אני מרגישה תוך כדי שינה שנוגעים בי, מתעוררת פשוט לחלום בלהות. אני רואה מולי את חברה שלי על המיטה הלא מגיבה מעלי הגבר שהיא חצי ערומה, נוגע בה, מנשק אותה. אני מסובבת את הראש לאחור, אני רואה גבר זר מאחוריי, ואני מתחילה לצרוח. מיד לאחר שהשניים נמלטו, שי ניגשה לקבלה וניסתה להבין מדוע שני גברים זרים קיבלו מפתח לחדר שלה ושל חברתה. איך הוא קיבל את המפתח לחדר שלי? איך גבר נגע בי בלילה? אני רוצה להתחיל. אני רוצה לדעת. קודם כל, אנחנו, בשביל זה אנחנו ניגש למשטרה ונגיש תלונה. יש לי צילומים, יש לי הכל, אנחנו לא יודעים מה, אנחנו רק רוצים לדעת אם את יודעת מה השמות. אני לא יודעת כלום! השניים בשנות ה-20 לחייהם נעצרו, בחקירה טענו שיש להם היכרות מוקדמת עם אחת מהבנות ושנכנסו לחדר בהסכמה. בית המשפט העריך היום את מעצרם בשלושה ימים, קו ושין לא מצליחות להתאושש. אני מנסה ככה להתאושש, אני מאותו יום, מהרגע שהם יצאו מהחדר, לא מצליחה לישון. כן. אני מתעוררת בלילה בבכי, בצרחות, ואני לא מצליחה לתפקד. כל רגע אני נזכרת ויש לי פלשבקים וקשה לי לישון וזה לא עוזב לי את הראש, המגע שלו פתאום, כל רגע זה כמו פאזל שמתחבר לי.